בעצם אתה בתוך הטבע, אבל אתה מוגן. אתה שומע את הרעשים, אתה שומע את הקולות, אתה רואה את הכוכבים והירח. בשבילי זה היה באמת תענוג, ואני הגשמתי את זה. אני גר בכורזים מגיל 0. עלה רעיון לגור ליד הבית, אבל לא בבית, והיורט הזה מבחינתי זה פתרון מושלם. אנחנו ביורטיים מתמחים בבנייה של יורטים, שזה בעצם אוהלים מונגולים שעברו התאמה לאקלים ולצרכים שלנו בישראל. ובבנייה של בקתות מונגוליות, זהו מבנה רב צלעות שהקירות שלו עשויים עץ או מצופים טיח אקרילי. היורטים והבקתות יכולים לשמש למגורים, לסטודיו, לצימרים וכל דבר אחר. בנוסף, אנחנו נותנים מענה לכל הצרכים הקשורים במבנה. מרצפות עץ, מבנה שירותים ומקלחת הצמודים ליורט, פרגולות ודקים, ועד ריהוט פנימי הכולל מטבח, ארונות, מיטות, שמותאמים לצורתו העגולה של היורט. בבניית היורט אנחנו משתמשים בחומרים איכותיים, טבעיים ואקולוגיים, ובחומרים מתקדמים שעמידים לשנים רבות. אנחנו מקפידים על רמה גבוהה מאוד של עבודת העץ בחלונות והדלתות. כל לקוח שמגיע אלינו זוכה לתכנון אישי וליווי צמוד לאורך כל התהליך. התאמת היורט לצרכים שלו, תכנון אדריכלי. ביצוע מפרט מלא כולל אינסטלציה, חשמל ועיצוב ריהוט פנים. וכמובן מתן מענה ואחריות ללקוח לכל בעיה שעולה לאחר סיום העבודה. אין ספק שזה הרבה יותר זול מבנייה רגילה, הרבה יותר מהר. ביום אחד, מ-7 בבוקר עד 9 בערב, נבנה היורט, ב-12 בלילה ישנתי פה. ברגע שקיבלנו את ההחלטה של להקים את היורט, עד רגע ההקמה עצמו, זה לווה עם חברת יורטיים, שבחינה מקצועית עשו עבודה מדהימה בעיניי. מהרגע הראשון שפניתי לעופר וליאן, נתנו לי ביטחון מלא ביכולות שלהם ובידע, ועובדה שהם ביצעו את זה למופת.